שהיה במערכת, שאנחנו נותנים את ההזדמנות השווה לכולם. במקרה שלו החלטתי לחרוג מהנוהג הזה, כי חשבתי שהוא הבולט מכולם. אני מאוד התעצבנתי שהיה שער בפנאי פלוס שבוע לפני הגמר להראל סקאט. זה לא תלוי בנו, זה לא קשור בנו. מערכת העיתון יכולה לעשות מה שהיא רוצה, ומסמנים את הזוכה שלהם. ואני ישר חושב שזה פוגע במתמודד. זה שמתמודד מקבל חשיפה, הצופים כבר מרגישים שהם מסמנים להם מישהו, שמחליטים בשבילם. למה אתם מפרסמים אותו יותר מאחרים? אז אנחנו לא נעשה את זה. הנני כאן. כשהגמר מגיע, סקאט בוחר לקחת סיכון ומבצע את שירו הישן של יורם גאון, הנני כאן. הנני כאן, כמו ציפורים חגות, הנני. אנשים בפנים יכול להיות הרגישו שהוא הבן אדם הזה שכן יכול לסחוב את זה, והיה לו כנראה את האומץ גם ללכת עם שירים כאלה ולא לפחד שהם לא יביאו אס-אמסים. זה היה הדבר הכי נכון שהוא עשה בכוכב נולד, זה לבחור שירים כאלה שסימנו אותו כמין יורם גאונצ'יק. כך ראיתי קרוץ השירים שלו היו אינטליגנטיות בצורה יוצאת מן הכלל, ואני חושב שזה עזר לנו, כנות שמתמודדים באים ואומרים אני רוצה שיר מוכר, אני אדלך על בטוח, אתה תמיד יכול להזכיר להם את הראל סקאט. ובשבילי כשבן אדם כמו שהיו עליו לאורך כל הזמן ביקורות על זה שהוא מקצועי מדי ושהוא מחייך מדי ושהוא מושלם מדי, כשבן אדם כזה עומד על במה מול 7,000 איש ואומר הנני כאן, זה הכל. אבל למרות ההבטחה הגדולה, סקאט מגיע רק למקום השני. הרי מויאל! אני אמרתי בשבוע הגמר שמויאל ייקח בסוף. הרגשתי שכזה, שיש רצון למהפך, רצון שהאנדרדוג ייקח בקיצור. וסקאט לא היה אנדרדוג. מיד אחרי שנגמר, אני זוכר שבאתי אליו, אמרתי לו, זה יעשה לך טוב שלא ניצחת. אמר לי סקאט אם הוא היה מנצח, עוד יותר היו אומרים, המקצוען הזה שניצח בקלות, לא מגיע לו עכשיו, להפך, עכשיו כאילו רוצים שהוא ינצח, עכשיו רוצים שהוא יצליח. הוא אמר לי בשקט, אתה יודע, אני שמח שלא זכיתי. אני חושב שאולי אם הייתי זוכר במקום ראשון זה עושה לי לא טוב. באיזה מובן? במובן שהם מחפשים אותי כל הזמן. הוא ידע שאוקיי, נגמרה התוכנית, נגמרה התחרות, יאללה, הולכים לעבוד במקצוע, זה מה שהוא באמת רצה. מיד, סקאט הופך לאחד מהכוכבים הגדולים של המוזיקה הישראלית. יום אחרי הגמר נשמעו טענות על זיופים בספירת הקולות. היו תוכנות באינטרנט שהציעו לאנשים לחסוך להם את עבודת האצבעות המעייפת, אתה רק לוחץ על תמונת המועמד הרצוי והתוכנה מצביעה עבורך 250 פעם. וכבר בצהריים התחלתי לקבל טלפונים שרצים סקריפטים שכשמנתחים אותם רואים שלמעשה לא משנה על איזה מועמד אתה לוחץ, כל האצבעות הולכות לא להראל סקאט. יש כמה גורמים למהפך. גורם אחד שאני לא מתעלם ממנו זאת מערכת הצבעה בעייתית, שעובדה שבעונה שאחרי זה ממש היה הוכחות לזה שפרצו אליה וזויפו הקולות. המעריצים של סקאט לא נשארים אדישים, הם יוצאים להפגין למען האליל שלהם מול משרדי קשת. אין ספק שאנשים יוצאים להפגין לסקאט, זה הזוי. לא מבטיח כלום, רק מבט שקט. משפחת סקאט מתקשה לקבל את ההפסד. מי שביקר בבית בכפר סבא זה באמת היה כמו ניחום אבלים. משלוחים של פרחים ומתנות, ממש מסעות של משלוחות מכל הארץ, לנחם. עד היום הזה, אנשים פשוט מתקשרים לנו כל הזמן. זה רק מראה מי הוא הראל סקאט, הוא הצליח לגעת באנשים ברמה שהרבה מאוד זמן לא הצליחו. לסקאט אין זמן לשקוע בדיכאון, הוא חייב להתאושש. הוא ראה בתוכנית איזשהו קרש קפיצה, הוא ראה לו ברור שהוא צריך לבנות את עצמו מההתחלה, תחת אור הזרקורים ותחת חובת ההוכחה. הוא התחיל לחתום לשם מיד. אני מביט למעלה, משתלט עליי כישור. מספר חודשים אחרי הגמר הגדול, סקאט מתחרה בפסטיגל לצד נינט, רן דנקר והראל מויאל. העיתונים מדברים על יריבות צמויה בין השניים. אני חושבת שהיריבות היא המצאה לחלוטין רק של התקשורת, ומה התקשורת, כאילו זה יצר איזושהי מתיחות במציאות, זה יצר איזושהי מתיחות. רק אני יכול לעוף, בלי לדעת לעוף, זה עושה
למרות שעוד לא הוציא אלבום, לסקאט כבר יש גדודים הולכים וגדלים של מעריצים ומעריצות. הוא הופך לאליל נוער ענקי. אחת התכונות שראיתי אצלו, שמאוד מצא חן בעיניי, זה שיש לו גם סבלנות להתייחס לאנשים שרוצים את קרבתו. הוא תמיד בחיוך גדול ומאיר מקבל את כולם. תודה רבה. הוא באמת לא משחק את הסנוב. עם כמה שקשה לו, זה שרוטפים אחריו, ושכל אימא הוא צריך להחליף טלפון, ושלא נותנים לו מנוח כשהוא עובר ברחוב, וראיתי את זה בעיניים. הוא מקדיש המון זמן למעריצים שלו, הוא נותן, הוא רוצה, הוא בן אדם שרוצה לרצות את כולם, הוא רוצה לתת, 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 לפעמים הוא לא משאיר לעצמו. ההתקדמות של סקאט מהירה וחסרת תקדים. תודה רבה. בסוף 2004 הוא זוכה בפרס זמר השנה בטקס אנשי השנה של ערוץ הילדים. ומספר חודשים אחרי, סקאט עולה בפעם הראשונה על במת התיאטרון. כל כך חבל הזמן. הוא מלוהק לצד גילה אלמגור, עודד תאומי וחני נחמיאס לחכב במחזמר מי שחלם. אני חושב שבעיקר בגלל שהראל למד בבית צבי, היה חסר לו קצת הבמה, אני חושב, המשחק. אז כנראה שלא עושה עברה, ואני יוצא בשביל מבלה קצת בכלא. והראל באמת צריך לעשות תיאטרון, כי הוא טוב בזה. אחרי מי שחלם, אנחנו עמדנו ביחד, ועצם זה שאת עמדת לידי בכלל ומצלמים אותנו, אני רציתי באותו רגע שהאדמה תיפתח ואני אעלם. בגלל שנפסיק, יש לי אני מתלף. אני מפסיקה אותך, תודה. כמיין המתגבר סקאט הופך לדמות ייצוגית ומוזמן לשיר באירועים ממלכתיים. עם הכוח יד ביד אם רק ניתן פה יד. תופעת ההרצה לסקאט המונית וחוצה גילאים. באתר שמוקם עבורו באינטרנט נפתח פורום אליו נרשמים אלפי מעריצים. זה אני. בפורום יש המבוגר שחתך גילאים של 20, 30, 40, 50 ו-60. אנשים מוצאים את הדומים להם ומתחברים סביב איזשהו עניין משותף. ובמקרה הזה נוצרה קהילה מאוד מאוד חזקה סביב אהבה להראל, והקהילה הזאת היא רבת ערך בשבילו. וזה בסדר, אני חולקת אהבה משותפת עם ילדי בן השבע וילדתי בת השלוש ואבי בן השישים. זה מקסים בעיניי. אין מה להתנצל, אין מה להתנצל על אהבה אף פעם. יש לי מעריצות בת מלות 80. באמת. משפחות שלמות מחזרות אחריו, וכולם רוצים את תשומת הלב הפרטית שלו. כולם מתים עליו, כולם רוצים שהוא יעבור לגור איתם, כולם רוצים לגדל אותו, זה הילד שלא היה לאף משפחה, כולם מתים לצוות אותו, ככה לאכול אותו. הוא פותח להם את הלב, זה חשוב. ואת, אל מי את צוחקת כשאת... במאי 2005, סקאט חותם על חוזה לשני אלבומים בחברת הד ארצי. שנה אחרי יוצא הסינגל הראשון שלו, ואת, השיר אותו כתבה קרן פלס, הופך ללהיט היסטרי. ושוב הולך אותה העיר, אותם פנים אני מכיר את הריחות של האוויר. הוא מהכוכב נולדים, את המרחק הכי קטן בין מה שהוא עשה בתוכנית לבין התקליט שלו. אז הדוגמה הכי טובה זה ואת מול הביצוע שלו בחצי גמר, נגיד, שנסון צרפתי כזה. וזה השיר הראשון שהוא בחר לעשות, זאת אומרת, הוא אמר, כן, אני מכוכב נולד, אני לא מתבייש בזה, זה מה שעשיתי, זה מה שאני אוהב עכשיו וזה מה שאני אמשיך. לפחות בתקליט הזה אני רוצה להיות כמו אלה שאני חלמתי להיות כשהייתי ילד, הזמרים הגדולים שמאחוריהם יש תזמורת ענקית והקול שלהם פתוח. במי את נוגעת לאט, במי את פוגעת כמעט כמו אז שפצעת בכל העולם. חודשיים אחרי צאת הסינגל הראשון שלו יוצא אלבום הבכורה של סקאט, העיתוי בעייתי. באותה התקופה פורצת מלחמת לבנון השנייה. המצב לא מפריע לסקאט לקבל מספר שבועות אחרי אלבום זהב על מכירות של למעלה מ-20,000 עותקים. רוח בהרים אבל בחדרי דממה, רק יד שתלטף מתוך השממה. התקליט הראשון שלו הוא יחסית מעניין, כי מצד אחד הוא כמובן לא תקליט רע, מצד שני הוא קצת תקליט ניצחונות, כאילו קצת מרגישים בו שמישהו יתאמץ מאוד לנצח. אני, בגלל שהוא שר כל כך יפה, בגלל שיש לו כל כך הרבה פוטנציאל, הייתי מאוד שמח אם הוא היה שר יותר מהלב. כל הציפורים
ששלחתי לדקה. היו הרבה טענות של המבקרים על טקסטים לא מספיק אישיים. בעיניי יש הרבה אפיקומנים בטקסטים. הוא בן אדם של תהליכים ושל שכבות ושל מסע, והדיסק הזה הוא איזשהו צעד ראשון במסע. כאילו בתחושה הפנימית שלי הבנתי שזה רק סנונית ראשונה. וואה, אני אצטרך להקשיב לו הרבה. אני אצטרך להקשיב לו שנים. סקאט כובש עכשיו את סיכומי השנה העברית. תחנות הרדיו מכתירות אותו לזמר השנה, ואת כותפת תואר שיר השנה. והאיש אותו אתם בחרתם כאיש השנה במוזיקה. איזה יופי, מהפך, הראל סקאט! שזכה באנשי השנה במוזיקה, אז רותם אבואב אמרה מהפך, המילה המקוללת. הרגשנו שנסגר מעגל וש... כמו שהוא אמר, אז הנה אני כאן, הוא באמת כאן. תבין, אני אמרתי מהפך, כי אז בניצנים אמרו מהפך, אמרתי בוא נסגור את הסיפור הזה, נסגור מעגל. מזל טוב. תראו, ממש, האיש נרגש מאוד. אני מאוד נרגש. מזל טוב. אז היה בשבילי נקודה שאני פשוט, אתה יודע, זה... החיים שלך מתחיל להתגשם. ההורים שלו סוף כל סוף נרגעו. ציטלתי לאימא שלו בראש השנה ואמרתי לה, אהובה, סגרנו מעגל, הבטחתי לך שיהיה בסדר. רגע, שנייה, אתה מוכן מהרגע? בסוף 2006, סקאט יוצא לראשונה במופע יחיד. אני הייתי בהופעת בכורה שלו ואני הופתעתי. שהוא עמד מול אלף ומשהו איש והוא פשוט, הוא ריתק כל רגע ורגע. כאילו נמצא שם כבר המון שנים. סקאט הוכיח שלא תמיד צריך לזכות במקום הראשון כדי להיות ראשון. נותר רק לראות אם ימשיך לבסס את מקומו המרכזי בעולם הבידור הישראלי. העתיד של הראל סקאט רק טוב. יש לו יכולת הישרדות מאוד גדולה. הוא מאוד מאוד בוגר, הוא לקח את העבודה מאוד מאוד ברצינות. הוא מאוד מחושב, הוא יודע מה הוא עושה, הוא לא עושה החלטות שגויות אף פעם. אני עוד לא רואה אצלו שום פאול לומר כך. ומאוד קל לעשות פאולים במגרש הזה, מאוד מאוד קל. גם לרמות קשות, אין לו גבולות. לשיר, לרקוד, לשחק, הוא יכול לעשות הכל. הוא עשה תקליטים, אני בטוח. אנשים רוצים לכתוב לו. אנשים באים להופעות שלו. אנשים קונים את התקליטים שלו. מה רע? ולטעמי, ואני אומר פה משפט שיכול מאוד להיות, שיחסו עליי מאוד, אבל לטעמי הוא הכוכב הנולד האולטימטיבי של כל העונות. כי הוא באמת משהו פנומנלי. מה שהוא ממני עכשיו שלך אני יכול. יש לי מלא חלומות, זה המון המון המון, יותר מדי. שלא תתני אותו לגבר שיאהב אותך, כי הוא שלי והוא בסוף. החלומות לא הכרת משהו אחר, בכית בקרית באסתר, ורק האמנת שאוהב הוא. וכל אותה תקופה הבאת על עצמך הסברים, חשבתי זה דבר שעוברים.